כן. ערב טוב. רונן ומיכל, משפחת דהן, משפחת סלע וכל הנוכחים. הכנס הוא ארכיאולוגי ביסודו, וגם לי יש קשר לארכיאולוגיה, כי את לימודיי בארכיאולוגיה סיימתי באוניברסיטה העברית לפני קצת יותר מ-50 שנה, ומאז אני מאוד קרוב לארכיאולוגיה, אבל יש פה אנשי מדע בכירים שהם כבר יותר בקיאים ממני. ביקשתי מרונן לעסוק בסוגיה קצת יותר גבוהה, במובן של היחס בין ממלכת ישראל לבין ממלכת יהודה, בין ישראל, המושג ישראל ויהודה, ביחס למה שאנחנו יכולים ללמוד על זה בתנ"ך, וגם באיזה שהן נקודות מחשבתיות אז וגם היום. אז אמנם זכיתי בעצמי גם ללמוד אצל אנשים דגולים וגם לחבור עם אנשים דגולים, עם ידין ועם אביגד ועם עזר, ולחבור במקומות רבים, גם במגידו, גם בירמות, גם בירושלים, במקומות שונים. אבל עכשיו אני אעסוק יותר בתנ"ך. זה מאוד מעניין לשאול את עצמנו מתי מתחילה החלוקה הזאת בין האזור שאנו מגדירים ממלכת ישראל וממלכת יהודה. את הרעיון הזה שאני בהחלט מקבל אותו, שמעתי לראשונה עם מורי ורבי הרב יעקב מדן, שבפרידה של אברהם ממילות, כשהם נמצאים בהר בית אל, הר בית אל שמזוהה על ידי פרופסור יהודה אליסור זיכרונו לברכה בהר בעל חצור, ואומר אברהם ללוט, הלא כל הארץ לפניך, יפר את דמי עליי, אמא שמאל ואמינה, ואמא ימין ואסמאילה. כמה דקה לגבי כמה מושגי יסוד לגבי כיוונים בתנ"ך. ההסתכלות הבסיסית בתנ"ך היא קדמה, היא מזרחה, בוודאי בגלל ההופעה של השמש. לכן ממילא שמאל זה צפון, וימין זה דרום, ואחור זה מערב. ולכן כשאומר אברהם ללוט בהר בית אל, אמא שמאל ואמינה, אני אתרגם, אם אתה הולך לכיוון השומרון, אני אלך לכיוון יהודה. אם אתה תלך לכיוון יהודה, אני אלך לכיוון השומרון. המושגים של קדם ואחור הם מאוד מעניינים, נכון? כי קדם זה מה שלפנינו, ואחור זה מה שמאחורינו. בלשון מקרא, קדם זה מזרח, ואחור זה מערב. המהר"ל מפראג אומר דבר מאוד מעניין, שזמן ומקום אחד הם. וזה מרתק שימי העבר, אנחנו קוראים להם ימי קדם. למה? כי הם נמצאים לפנינו. יש ביכולתנו לראות אותם. אז הם נמצאים לפנינו. ואנחנו קוראים לעתיד הרחוק אחרית הימים, נכון? הם מאחורינו. הימים האלה נמצאים מאחורינו, אנחנו לא רואים אותם, זה העתיד. בלשון מודרנית זה הפוך, נכון? הקדמה זה העתיד. הרב יעקב מדן פעם אמר כבדיחה, כשנבחרה המפלגה קדימה, הוא אמר, אני רגוע. למה קדימה זה בלשון מקרא זה ללכת אחורה, הבנתם? אז, אבל אלה המושגים, קדם ואחור, שמאל וימין. זאת אומרת, יש לכאורה בהצעה של אברהם ללוט רמז כבר לאיזושהי חלוקה של מאזור בית אל וצפונה, דבר שבפועל היה עם חלוקת הממלכה, הרי בנימין הלך עם יהודה, מיד נגיד על זה כמה מילים, ומבית אל לצפונה זה ממלכת ישראל, ומאזור של בית אל ודרומה זה האזור של ממלכת יהודה. זאת נקודה ראשונה. היכן לראשונה יש איזה מחשבה שיש פה שני אזורים, אולי שתי מהויות? נדמה לי בפשטות שזה מתחיל אצל רחל ולאה, שתי נשים, רחל ולאה, ש
מתוכן נולדו ללאה יהודה ולרחל יוסף. יוסף ויהודה הם שני הבנים המובילים בין הבנים של רחל ולאה, שממשיכים אחר כך לבנות את בית ישראל. נכון, רחל ולאה בלשון המגילה ברות, ששתיהן בנו את בית ישראל. אז הבנים שלהם, יוסף ויהודה, הם שני המנהיגים הגדולים של האומה לדורותיה. זה מאוד מעניין שבתקופה קדומה מי שמחבר את שניהם זהו בנימין. קודם כל בנימין בסוף ספר בראשית, נכון? כשמגיע בנימין, אני מזכיר, וכשיוסף דואג לזה שהגביה יימצא באמתחת בנימין, אז דבר ראשון, הערבות של יהודה, כשיהודה אומר ליוסף שהוא יהיה במקום בנימין, זה מה שמביא בסופו של דבר את יוסף להתוודע לאחיו. כלומר, בואו של בנימין מחבר את כל האחים ביחד. זאת נקודה מעניינת. הערבות הזאת שאגב הייתה ליהודה לבנימין, לחזל יש מדרש מאוד יפה. על המערכה בעמק האלה, כתוב בפסוקים שם, שישי אומר לדוד, שהוא הרי דוד עוד צעיר, עוד לא מגויס, אומר להם ללכת לפקוד את האחים שנמצאים בעמק האלה. אומר הפסוק, ואת ערובתם תיקח. אומר המדרש, אותה ערבות אתה דוד, שהיה לזקנך יהודה, שהיה זקנך ליהודה לבנימין, אתה עכשיו דוד מיהודה תהיה ערב לשאול מבנימין. יש פה איזה המשך לערבות. ונדמה לי שאחת השאלות שנשאלת, למה בחלוקת הממלכה בנימין הולך עם יהודה ועם לא בני המשפחה שלו, אפרים ומנשה? אני חושב שזה הצד השני של הערבות. זאת אומרת שבנימין ערב ליהודה עכשיו, והעובדה שבנימין הולך עם יהודה, זה הופך את ירושלים לעיר בירה מרכזית, לא עיר גבול, אלא בלב נחלות יהודה ויהודה ובנימין. טוב, מעניין מאוד, ואני שוב, בגלל שנתבקשתי לדבר בקצרה, אז אני מקצר מאוד, זה מעניין מאוד שעוד לפני פילוג הממלכה, אנחנו מוצאים בכמה וכמה הקשרים את המינוח יהודה וישראל. כששאול, בעקבות זה שנחש מלך בני עמון מאיים על אנשי יבש גלעד, פוקד את העם, הכתוב אומר מיהודה כך וכך, מישראל כך וכך. אנחנו הרבה שנים לפני פילוג הממלכה, במערכה בעמק האלה מופיעים יהודה וישראל. בסוף ספר שמואל, כשדוד סופר את העם, יהודה וישראל. זאת אומרת, יש פה איזה מושג שקיים עוד הרבה לפני פילוג הממלכה. כמובן, פילוג הממלכה, בפשטות הפסוקים, מתואר כתולדה של חטאי שלמה. אני רק מזכיר שהכוונה המקורית הייתה שעשרה שבטים יהיו בממלכת ישראל עם ירובעם, כשבנימין אמרנו הלך עם יהודה, ושני שבטים יהיו עם רחבה. זאת הייתה בעצם התוכנית, שכתוצאה ממה שאמרנו, מהחטאים של שלמה. בסופו של דבר, אכן היה פילוג מאוד כואב, ובמשך הדורות מצאנו מלחמות גדולות מאוד בין ממלכת ישראל וממלכת יהודה, ומצאנו גם בריתות גדולות בממלכת ישראל וממלכת יהודה. מצד אחד מצאנו מלחמות, במלחמה שאביה משתתף בה, אומר הכתוב בדברי הימים 500 אלף חללים. גם אם המספרים הם מאוד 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 טיפולוגיים, אז מדובר כנראה על קרב מאוד גדול. גם במלחמה של אחז נגד פקח בן רמליה ורצין מלך הרם, המציאות הזאת שאחת הממלכות קורטת ברית עם מעצמה אחרת כנגד חברתה, היא מציאות מאוד לא פשוטה.
לכן המציאות של הפילוג יש בצד אחד שהוא מאוד קשה, והבריתות שהתרחשו, אם זה הברית של אחאב ויושפט, אם זה הברית של עוזיהו וירובעם השני, בסופו של דבר יהיו בריתות מקומיות שנועדו להתמודד באותו זמן עם האויב מבחוץ, אבל לא הפכו להיות בריתות שכתוצאה מהן יש בסוף איזו אחדות גדולה בין שתי הממלכות. הרב קוק בהספד שלו על הרצל, נקרא המספד בירושלים, הרב קוק מתאר, מנסה להתמודד עם השאלה מהי המהות של ישראל ומה המהות של יהודה. והנחה הבסיסית שלו, שלכל אחד מהם יש מהות משלו, שונה אחת מן השנייה. והרב מדבר על מצד אחד גוף ונשמה, כמו שיש באדם באופן אישי גוף ונשמה, יש גם בעם ישראל גוף ונשמה. הגוף הוא טוען זה ישראל, ישראל זה הגוף, הגוף של האומה, הלאומיות של האומה, הקיבוץ גלויות, ביסוס המדינה, הבניין החומרי של האומה, זאת ממלכת ישראל. ואילו ממלכת יהודה קשורה הרבה יותר בצד הרוחני. וסדר הדברים הוא בדיוק זה, שקודם כל צריך להיות הגוף, ואחר כך מעל לזה החלק של הרוח, חלק של הנשמה. סליחה? לא שמעתי? בדיוק כמו האדם, נכון? הגבלה היא מלאה. הגבלה לאדם עם גוף ונשמה היא מלאה כמו הגבלה לממלכה. הרב קוק אומר אמירה מאוד מאוד מרתקת, והוא שמלכות בית דוד עקרונית אמורה לכלול בתוכה את שני המרכיבים הללו. אגב, חז"ל אמרו בקשר לישראל שבני עשיו, שבני עמלק נופלים דווקא בידי יוסף בדווקא, כי הוא אחראי על הבניין החומרי של האומה, לכן הוא מתמודד גם עם האויבים של האומה. מה אומר הרב קוק? מה נאמר על דוד? שהוא אדמוני ויפה עיניים, נכון? אדמוני, אומר הרב קוק, זה כמו עשיו, כן? שיש לו גבורה חומרית. מה זה יפה עיניים? הרב קוק דורש את זה על פי הגמרא, שזה עיני העדה, הסנהדרין, המעלות הרוחניות. ובאמת, יש העובדה ששתי הממלכות תפקדו בנפרד, הביאה בסופו של דבר למציאות שכל אחת מהם הלכה והדלדלה. ממלכת אפרים, בעקבות הבניין החומרי הזה, הגיעה יחסית מאוד מהר, מימי אחאב, לעבודה זרה ממש. ממלכת יהודה הדלדלה ברוחניות שלה, עד שבסופו של דבר נחרב הבית. זאת אומרת, הפילוג בין שתי הממלכות גרם גם לדלדול רוחני אצל כל אחת מהן, שגם ביחס לתפקיד שלה היא לא מימשה אותו באופן ראוי. אם כל צד היה מקבל את הברכה ואת הטוב של הצד השני, אז סביר להניח שהעדינות של יהודה הייתה מעדנת את הכוחות ואת החומריות של ממלכת ישראל, ולצד שני הרוחניות של ממלכת יהודה הייתה מקבלת עוצמה מאוד גדולה וכוחות מממלכת ישראל. הנביא יחזקאל, והפסוקים ידועים ומפורסמים, אני לא אצטט את כל הפרשה אלא שני פסוקים, הנביא יחזקאל אומר שלעתיד לבוא הנביא מצטווה לקחת שני עצים ולחבר אותם. אני אקרא שני פסוקים, זה ביחזקאל בפרק למד זין. דבר עליהם כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני לוקח את עץ יוסף אשר ביד אפרים
ושבטי ישראל חבריו, ונתתי אותם עליו את עץ יהודה, ועשיתים לעץ אחד, והיו אחד בידי. ועשיתי אותם לגוי אחד בארץ, בערי ישראל, ומלך אחד יהיה לכולם למלך, ולא יהיו עוד לשני גויים, ולא יחצו עוד לשתי ממלכות עוד. אומר הנביא, מבשר, שכל הפילוג הזה שהיה לאורך מאות בשנים, עתיד להתבטל. איך הוא עתיד להתבטל? הוא מצווה לקחת שני עצים ולחבר אותם. עכשיו, לחיבור הזה יכולים להיות שני ציורים. אתה לוקח עץ אחד, אתה לוקח עץ שני, שם אותם ביחד, והעצים נמצאים ביחד, נכון? זאת אפשרות אחת. הרב חנן פורת זכר צדיק לברכה, הציע פירוש מופלא, ואני חושב שנדמה לי שוודאי ליבי הולך אחרי הפירוש הזה. הוא אומר, זאת לא, זה לא צירוף אחד ליד השני, אלא זאת הרכבה של שני העצים שהופכים להיות אחד, שיש קנה, כאן, בסיס, ויש רוכב מעליו. הקנה והרוכב, ברור שהקנה היא ישראל. ברור שהרוכב הוא יהודה. אם אתם זוכרים, באותו מדרש מפורסם שהגמרא בסנהדרין מביאה לגבי השאלה למה בסופו של דבר נפלגה ממלכה, שבו נפגשו רחבעם מירבעם, וירבעם שאל מי ילך בראש, אז קיבל תשובה שרחבעם ילך בראש. אומר הגמרא, אמר ירבעם, אם כך אני לא רוצה. זה שהמציאות הרוחנית צריכה להוביל את הגוף, זה דבר פשוט, זה דבר מובן. זאת אומרת, הקנה והרוכב, הקנה חייבת להיות ישראל, כי היא תיתן גם מלוא העוצמות והכוחות של הבניין הגופני של האומה, והרוכב זה עץ יהודה, אז הם הופכים להיות עץ אחד. אבל יש עוד נקודה מאוד מאלפת בהבנה הזאת. הנקודה היא, זה לא שהמציאות החומרית מתבטלת ביחס למציאות הרוחנית. שתיהן נדרשות, כל אחת במלוא העוצמה שלה. העניין החומרי נדרש והעניין הגופני שנדרש. כי לכל אחד מהם יש מהות מיוחדת שהיא ראויה, שהיא בעלת משמעות, שהיא זאת שבונה את העץ האחד. נדרשים שניהם, אי אפשר לוותר על אף אחד מהם. כמו שלא ניתן לוותר על המהות הרוחנית, לא ניתן גם לוותר על המהות החומרית. ברור שלדבר הזה נדרשת ענווה גדולה. מצד כל אחד, להבין את מקומו המדויק, לא לחרוג ממקומו, שזאת עבודה בפני עצמה, כמובן. וכפי שאמרנו קודם, מלכות בית דוד המאוחדת אמורה בסופו של דבר לכלול את שניהם, קנה ורוכב. אין בכוונתי כרגע לעסוק בהקבלות בין ממלכת ישראל וממלכת יהודה לבין המציאות היום בעמנו, בארצנו, בין שמאל לימין. יש מקום לדון בחלק מן הסוגיות, אני לא אעשה את זה כאן, גם לא מצד הזמן וגם לא מצד המהות. אני רוצה לדבר על מה שמתרחש היום בראייה שאני אתחיל ממה שדיברנו קודם. אבל לפני כן אשתף אתכם שאני כבר, יש אצלנו ביישוב יהודי יקר שהיה בשייטת, הוא בעל תשובה, והזמין חברים שלו לשיח, ואנחנו בעזרת השם בכל המועד סוכות נפגשים מפגש שמיני בעזרת השם. וזאת חבורה של אנשים מבחינתי מופלאים, אנשים רציניים ביותר שהדבקות שלהם במדינה, הלוואי על כולנו, שמסירות הנפש שלהם מאחורי קווי אויב עשרות פעמים, הלוואי גם על כולנו, אנשים באמת עם רצינות, עם אכפתיות, כאב עצום על מה שקורה בארץ. ואני אומר עכשיו מספר תובנות שיש לי מן המפגשים האלה שהן באות להתחבר לבניין שדיברנו עליו, על עץ אחד שבו יש ממלכת יהודה, שיש יהודה וישראל.
ובזה אני אסיים. דבר ראשון שמחבר אותנו ישירות למה שדיברנו, זאת ההבנה שעם ישראל צריך את כולם, שלא יכול לוותר על אף אחד. זאת אומרת שכמו שיש ימין צריך שמאל, וכמו שיש אנשים שהם שומרי תורה ומצוות, צריך ציבור שהוא כרגע מזוהה מאוד עם הארץ הזאת והוא חי כאן וצריך אותו מאוד מאוד. זה לא שאפשר לוותר על אף אחד מהם, כי זה המבנה של העץ עם הקנה והרוכב. זה כפשוטו, זה לא איזה דרשה נחמדה. כל ציבור על יתרונותיו, כל ציבור על איכויותיו, והן שונות והן משלימות והן נדרשות. זה לא משהו שאפשר לוותר על אף אחד. נקודה שנייה שהיא דורשת עבודה מאוד גדולה, זה להיות מסוגלים בעומק להקשיב. להקשיב זה אומר בלי מיליגרם של שיפוטיות. להיות מסוגל באמת לשמוע מה השני חושב ומרגיש, ולמה הוא חושב א' וב' וג', שאלה מחשבות שהן מאוד רחוקות מהמחשבות שלי. להיות מסוגל ברצינות להבין איך אדם כזה איכותי מסוגל לחשוב כך וכך וכך, שזאת עבודה גדולה מאוד, בלי שיפוטיות, להבין מה כואב לו, וכואב מאוד, מאוד כואב, לא כואב, כואב מאוד. נקודה שלישית, ממפגש למפגש נפתח הלב יותר. אתה מכיר את האנשים יותר, אתה לומד להעריך אותם יותר, אתה שמח במפגש, ובהרבה מפגשים מתווספים עוד ועוד, כי רוצים, את הביחד הזה רוצים, את ההקשבה הזאת רוצים, את הדיון הזה רוצים, לא עושים את זה בשביל לשאת ידי חובה של שום דבר. יש עניין בזה, יש ברכה בזה. הנקודה העיקרית שאני רוצה בא לסיים היא הנקודה הבאה. רבי יונתן אבשיץ אומר אמירה מופלאה. הוא שואל, מהו המדד למחלוקת לשם שמיים? אומר רבי יונתן אבשיץ, כמה אתה אוהב את מי שאתה חולק על דעתו. אנחנו כל כך רגילים לזהות אדם עם דעה, או דעה עם אדם. יש לנו כבר חותמות מוכנות. אם זה הדעה הזאת, אז זה האדם הזה. אם זה האדם הזה, זאת הדעה הזאת. האם יש ביכולתנו, אולי בתודעה הפשוטה שלנו, להפריד באופן קצת מלאכותי בין האדם והדעה שלו? במפגש הראשון שנפגשנו, אמרתי לכל החבורה היקרה, תראו, תחושתי היא שיש לנו מחלוקות יסודיות, לא מחלוקות קטנות. ומכל מפגש אני חושב שהמחלוקות יותר ויותר יסודיות. אני מרגיש כרגע בגדול 180 מעלות הפוך. אני רק אתן דוגמה, אחד התרגילים שעשינו באחד המפגשים היה שצריכים לתכנן מדינה. מדינה עם חוקה, עם גבולות, עם אוכלוסייה. אז אחד מהחברים מהקבוצה של השתי אמר, אני בעד שיהיה ראש ממשלה פלסטיני. זאת הייתה תפיסת עולמו, הוא מאמין בזה. יש פה שוויון, צריך להיות שוויון לכולם, צריך להיות ראש ממשלה פלסטיני. עכשיו אתם מבינים שאני ממש מבין אחרת, שזה לא יכול להיות, כי בבסיס של המדינה שלנו יש דברים מאוד יסודיים שאני מצפה שיהיו שייכים לכולם. אבל אני מאוד מאוד משתדל את האדם הזה ברצינות לאהוב אותו, כי יש בו דברים כל כך יפים וגדולים אחרים שהם לא זה. אז אני לא אמרתי שדברי רבי יונתן אבשיץ הם דבר פשוט. אני חושב שזאת עבודת חיים, אבל אני חושב שהם עבודת, זאת עבודת החיים שלנו היום. אם רוצים ברצינות להגיע למציאות של יותר אחדות,
למציאות של יותר הבנה אחד את השני. אני חושב שכל הדברים שדיברתי עליהם הם ממש נצרכים. זה לא שאפשר לוותר על אף אחד מהם. לא על הקשבה, לא על פתיחת הלב, לא על חוסר השיפוטיות, ולא על האהבה, תוך כדי זה שיש מחלוקות יסודיות. והמחלוקות יסודיות. איך ייפטרו המחלוקות, אני עוד לא יודע. אני יודע דבר אחד, שכשתהיה אהבה, ואנחנו נדגיש את המשותף בינינו, לפני המחלוקות, יש מחלוקות, אבל כמו שבעץ יש גזע מאוד מאוד גדול שמושרש באדמה, אבל כשהוא עולה למעלה יש מלא מלא ענפים. קודם כל צריך לבסס מה משותף בינינו, מה מאחד בינינו. מתוך הדבר הזה ניתן יהיה גם להביא לידי ביטוי בכבוד הראוי את האחדות בין כל המחנות כולם. שבעזרת השם שנזכה לגמר טוב ולחג שמח, לבשורות טובות, ישועות ונחמות, ברכת השם על כולכם. תודה על הדברים המרוממים.